דיבור פשוט, איזה תמימות, נדב. תראה מה הוא כותב, נדב. שמעתי ועברתי בפשוט. ושמעתי הוא לא שמע, הוא לא ידע מה זה שעון, אתה קולט? אתה קולט, אחי? איי, סבלה. זה אין דברים כאלה. הוא לא ידע שיש שעון מעורר. תראה איזה פשטות של הצדיק, אחי. איי, אבאלה. אוי, אבא. שיהיה שעון מעורר. מעורר טוב. איי. שעון שמעורר טוב. זה טוב. זה טוב בשבילי. אבל אין לי כסף, מה אני אעשה? אין לו כסף, נדב. אוי, אבא, השתבח שמך, אוי. אבל קודם כל נכנסתי לראות, הוא נכנס לראות את השעון, נדב. נכנסתי ונבהלתי, סליחה, נתלהבתי. שעון כזה שהוא מעורר כל 5 רגעים בקולות כאלו. אז אמרתי לעצמי, אמרתי לבעל החנות, אני צריך לזה השעון, אבל אני אשלם לך. אני אשלם לך, אבל הוא מאמין לי. הוא הבין שאני לא אגזול ממנו את השעון. סבא, תשמע, אתה מדבר, וכל דיבור שלך נכנס בלב. זה מראה לנו כמה אנחנו פשוטים ותמימים. תשמע. נו, הגיע זמן חצות. והשעון היה מעורר, אבל כל מה שהוא מעורר יותר, אני רציתי לישון יותר. זה הסביר סבא, אתה לא קמת לחצות, אוי ואבוי לי. אוי, איפה זה היה? שעון כזה שעורר, איפה זה היה? נו, אני רציתי לישון יותר, אז לא קמתי. אמרתי על עצמי, רעש כזה, יש לך שעון כזה ואתה לא קם בחצות הלילה? מה זה איתך? מה העניין ממך? אז אני אמרתי, לא, השעון לא מספיק, אני אקנה 2 פחים של נפט ואני אעמיד את השעון על הפחים. אז יהיה רעש גדול אפילו בכל זה. אז אני קניתי 2 פחים ונתתי השעון על הפחים, וכל מה שהוא עורר אותי יותר, אני רוצה לישון יותר. היה כל כך מתוק. איי. זה אורות גדולים.